הוזהבת, פתאום הוזהבת כולך, מכף רגל ועד ראש, הפנים והתוך. ראיתי איך לבך מוזהב, פועם בפעימות מוזהבות, וכל העורקים בגופך הוזהבו. ופתאום חשתי גם אני מוזהבת. לא האמנתי לזהב הזה. ראיתי נערות זהב זורמים, נחשולים נחשולים, ממעמקי בטן האדמה, וכל הקורים הרעבים שולים את הזהב מבטן האדמה, מעמיסים בקרונות מוזהבים. לא האמנתי בקרונות. ראיתי איך הקורים הקטנים נמלטים עם שללם, ראיתי אותי ביניהם, מכסה על שללי, לבל ילכדני השאול, וחיות קטנות, שחורות וסעירות, דולקות בעקביי. ראיתי איך נשמת הזהב מידי על אם הדרך, ופתאום הושחרת כליל על אם הדרך, והשביל שהשחיר כולו הלבין פתאום, והתהפכתי לשוב אל אם הדרך, וראיתי אותך מוטל על אם הדרך. העיר נתחסתה זהב טהור, והקורים הקטנים נשאונו אל קרונות הזהב, ומבעד לחלונות היו הנופים מוזהבים, העצים והבתים. ואז נשקת לי באותו קרון מסע, נעים בשיירת שמשות של סוסי הכוכבים, וכל הגלקסיה דוהרת בתוך נחשול לבה טהורה מבטן אהבתי.